Shema Israel, En Sof Eloheinu Hashem Echad. Vahafta et En Sof Elohecha ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך, היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך, בביתך, ובלכתך, בדרך, ובשכבך, ובקומך, וקשרתם לאות על ידך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך.